He's down. הנה הוא שם. הנה יש שם אחד, את רואה? גדול. למעלה יש אחד קטן. אני עושה וידאו כי ב... איפה? הנה שם יש אחד גדול קצת. ויש על העץ קטנטן, אתה רואה? הנה ירד הקטן. היה בשביל זה בן. מה חשבת? שיעשו לך תצוגה תכלית? Everybody okay? Yes. Thank you for making it up to this point. Are you okay? Slowly, slowly. Okay. So,